ליקוטי שיחות חלק י"ח בפרשת פנחס, שיחה ב'. בסיום פרשתנו, לאחר שמפרט הכתוב בדיני הקורבנות התמיד, מוספי שבת וראש חודש וקורבנות כל מועד, כתיב היום המשה על בני ישראל ככל אשר ציווה השם את משה. מפני מה הוא צריך כתוב להשמיענו שמשה מסר את כל הציוויים לבני ישראל? האמנם נצרך הדבר להודיענו שמשה קיים את ציווי הקדוש ברוך הוא אליו, צו את בני ישראל ואמרת עליהם את קורבני וגומר? הרי התורה מתחילה את פרשת קורבנות המועדים עם קורבן התמיד, צו את בני ישראל ואמרת עליהם, אחר כך קורבנות ראש חודש וכולי וכולי, וקורבנות כל המועדים. והתורה פותחת במילים צו בני ישראל ואמרת עליהם, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו להגיד לבני ישראל. אז למה התורה צריכה שוב פעם לומר בסוף ויאמר משה לבני ישראל, שאכן משה אמר את זה לבני ישראל? הרי בכמה מקומות מצינו שנכתב רק ציווי השם על משה, ולא נזכרה מסירת הציווי להכריז על ידי משה לבני ישראל. והטעם פשוט, מאליו מובן שמאחר שהקדוש ברוך הוא אמר זאת למשה על מנת שימסור את הציווי לבני ישראל, משה בוודאי עשה כן. והדבר פשוט כל כך שלא מצינו שרש"י יש מעניין עניין זה בפירושו. הרבה פעמים בתורה אנחנו מוצאים שהקדוש ברוך אומר למשה רבנו לומר לבני ישראל, ואנחנו מובן מאליו שזה מה שמשה רבנו עשה. לא התורה צריכה לפרט זאת, וגם רש"י לא מוצא לנכון לפרש את זה באף מקום, מכיוון שזה מובן מאליו. אז למה כאן התורה מפרטת את זה בסוף פרשת הקורבנות? אם כן, מדוע כאן הוא צריך הכתוב להשמיענו עניין זה? על זה פירש רש"י, להפסיק העניין דברי רבי ישמעאל, לפי שעד כאן דבריו של מקום, ופרשת נדרים מתחילת בדיבורו של משה. הוא צריך להפסיק תחילה ולומר שחזר משה ואמר פרשה זו לישראל. שאם לא כן, יש במשמע שלא אמר להם זו, אלא פרשת נדרים התחיל דבריו. אז אומר רש"י שלדברי רבי ישמעאל, ההסבר הוא כך. למה התורה צריכה לומר ויאמר משה אל בני ישראל יכול להיות שציווה השם את משה? מכיוון שמיד אחר כך פרשת מטות מתחילה התורה, שמשה רבינו דיבר על בני ישראל, וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל אמור, אז היה אפשר לומר שאחרי שהקדוש ברוך הוא אמר למשה את פרשת הקורבנות, מיד מדברים על דברי משה רבינו על בני ישראל, ושם יש את דיני נדרים, פרשת נדרים. אז היה ניתן לחשוב שבאמת משה רבינו לא אמר להם את ציווי הקדוש ברוך הוא, מכיוון שמיד בהמשך לציווי הקדוש ברוך הוא מגיע דברי משה רבינו, בענייני נדרים ולא בענייני הקורבנות. לכן התורה צריכה לומר שמשה רבינו קודם מסר להם את דברי השם בעניין הקורבנות, ואחר כך התחיל לדבריו בעניין פרשת נדרים. שואל הרב, אבל צריך להבין, אין אמת שאלמנה נכתב פסוק זה ויום משה בני ישראל גומר, הייתה משמעות הכתובים, כיוון שמיד לאחרי זה פרשת נדרים, מתחיל לדיבורו של משה שמשה לא מסר לבני ישראל את הפרשה הקודמת. אבל איך יש מקום אפילו לקסל כדת, אך שמשה לא קיים את ציווי הקדוש ברוך הוא, צד בני ישראל ואמרת עליהם. הרב בעצם אומר, נכון שאולי היה ככה משמעות הדברים אם היינו מסתכלים בכתובים בעצמם. אבל הרי, אם אנחנו מתבוננים בתוכן הכתובים, היה לנו ברור שמשה רבינו מסר את דברי הקדוש ברוך הוא לבני ישראל. במילים אחרות, נכון שאולי המשמעות המילולית של הדברים לא היה מודגש שמשה רבינו העביר לבני ישראל את דברי הקדוש ברוך הוא. אבל הרי בתורה זה לא הכל מיוסד רק על המשמעות המילולית. אנחנו יודעים, כל אחד שלמד יודע שכל פעם הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו למסור לבני ישראל, ומובן מאליו שמשה רבינו מוסר את הדברים לבני ישראל. אז מצד תוכן העניין, ברור שמשה רבינו מסר את הדברים לבני ישראל. לא היה כאן באמת מקום לחשוב שמשה רבינו לא קיים את ציווי הקדוש ברוך הוא. ואם כן, חוזרת השאלה, למה התורה צריכה לפרש את זה? אז זו השאלה הראשונה כאן. ממשיך הרבה, את כוונת דברי רבי ישמעאל להפסיק העניין ביאר הרמב"ן. אלמלא נכתב הפסוק ויאמר משה גומר, לא היינו יודעים לאיזו פרשה מתייחס הכתוב וידבר משה לראשי המטות גומר, האם לאחריו לדיני פרשת מטות, או לפניו לדיני פרשתנו. ולכן נכתב בסיום פרשתנו, ויאמר משה לבני ישראל גומר, כדי להפסיק העניין, הודיענו שבכתוב וידבר משה לראשי המטות גומר, מתחיל עניין חדש, פרשת נדרים. אומר הרבה, אכן הרמב"ן באמת מפרש את זה קצת שונה. והרמב"ן אומר שאילולא היה כתוב שמשה רבינו מסר לבני ישראל את ציווי הקדוש ברוך הוא, היינו חושבים שפתיחת הפרשה הבאה, וידבר משה לראשי המטות, היא באמת מדברת על פרשת הקורבנות. במילים אחרות, היינו קוראים ככה, יש לנו את כל פרשת הקורבנות, שמתחילה צו את בני ישראל ואמרת עליהם, אחר כך כל פרשת הקורבנות של המועדים, ומיד אחר כך מופיעים המילים, וידבר משה לראשי המטות בני ישראל, אמור, זה הדבר שציווה השם.
אז היינו אומרים שזה נסוב על הפרשה הקודמת. אכן, משה רבינו דיבר לראשי המטות, ואמר להם, מה הקדוש ברוך הוא ציווה? שזה פרשת הקורבנות. אז פה הייתה יכולה להיות באמת טעות בהבנת הפסוקים. ולכן, התורה צריכה להפסיק ולומר, קודם כל, ויאמר משה בני ישראל, ככל אשר ציווה את השם, שהוא באמת מסר להם את ציווה הקדוש ברוך הוא בעניין הקורבנות, ואחר כך לפתוח בפרשה החדשה בעניין הנדרים. אז זה הפירוש של הרמב"ן. וכן על דברי הרמב"ן הפשט בלהפסיק עניין מקומות רבים בספרה ובספרי. ועוד הוסיף על שם, ועוד הוסיף שם יתרה מזו, שרש"י עצמו כתב על הפסוק, על פרשת מטות, ואתה הרגו גומר וכל אישה גומר הרוגו, אשר סיבת כפל תיבת הרוגו היא להפסיק העניין. הוא פירש כוונתו לאלתר, שאם היה נכתב הרוגו בשנית לאחר וכל אישה גומר, לא היינו יודעים אם וכל אישה גומר שייך לסוג הקודם, דהרגו כל זכר, או לסוג האמור לאחרי זה, וכל התו גומר אך היו לכם. אומר הרבה בכלל, לדעת הרמב"ן, כאשר יש להפסיק את העניין, כאשר התורה, החז"ל אומרים לנו, שהגיע הפסוק להפסיק העניין, בא לעשות איזשהו הפסק בין פרשה לפרשה, אז המשמעות של להפסיק העניין זה שלא נחשוב שתחילת הפרשה הבאה היא עדיין קשורה לפרשה הקודמת. הרי מביא כאן דוגמה, פרשת מטות, יש לנו פסוק שאומר, ואתה הרגו כל זכר, ואחר כך כתוב, וכל אישה יודעת איש הרוגו, ואחר כך כתוב, וכל הטף החיו לכם. אז מה, שלושה דברים, כל זכר הרגו, הרגו כל זכר, וכל אישה יודעת איש הרוגו, וכל הטף החיו לכם. אומר הרמב"ן, למה התורה צריכה לחזור שוב ולומר הרוגו? הרי כתוב, הרגו כל זכר, וכל אישה יודעת איש. למה צריך להגיד שוב פעם הרוגו? אומר הרמב"ן, כי היה אפשר לקרוא את זה, אם לא היה כתוב, הפעם השנייה הרוגו, היה אפשר להבין לא נכון את דברי הפסוק. היינו קוראים ככה, הרגו כל זכר, רק את הזכרים להרוג, ואחר כך, וכל אישה יודעת איש, וכל הטף, החיו לכם. היינו חושבים שגם אנשים, כל אישה יודעת איש גם כן, להחיות לכם. לכן צריך לכתוב שוב פעם, וכל אישה יודעת איש להרוגו, ורק אחר כך, וכל הטף, החיו לכם. אז רואים אם כן, שהחזרה של התורה היא בשביל ללמד אותנו שהחלק הזה של הפסוק הוא באמת משוייך לפרשה הקודמת ולא הפרשה הבאה. אותו דבר כאן, אילולי היה לנו את ההפסק הזה, והיום המשה אל בני ישראל, היינו חושבים שוידבר משה אל ראשי המטות, זה אכן נסוב על הפרשה הקודמת, זה עדיין מחובר לפרשה הקודמת. אז לכן התורה מפסיקה, אם כן לדעת הרמב"ן הדברים ברורים. אומר הרבה, אבל פירוש רש"י כאן, אי אפשר לפרש כן, שרש"י שינה בלשון הספרי, איני יודע במה עניין מדבר, וכתב בפירוש, שאלמלא הכתוב, ויאמר משה גומר, היינו טועים לפרש, לא שהפסוק להלן, ויאמר משה ראשי המטות גומר קהל לפניו כפירוש הרמב"ן, אלא שלא אמר להם זו, על הפרשת הנדרים התחיל דבריו. אומר הרבה, כל זה מתאים לפירוש הרמב"ן, ולפירוש הספרי שהרמב"ן מסתמך עליו, אבל ברש"י אי אפשר ללמוד כך, מכיוון שרש"י אומר במפורש, שאילולא היה כתוב ההפסק הזה, והיום המשה אל בני ישראל, היינו חושבים שמשה רבינו לא העביר את הדברים לבני ישראל. כלומר, שהפסוק פה לא בא להגיד לנו רק לאיפה משתייך הפסוק הבא, האם הוא משתייך לפרשה הקודמת או לפרשה הבאה. הפסוק פה בא לספר לנו שאכן משה רבינו מסר את ציווי הקדוש ברוך הוא לבני ישראל. וזה כמובן מעורר תמיהה. למה שנחשוב שמשה רבינו לא ימסור את הציווי לבני ישראל? זה לכאורה דבר פשוט. אז זה אם כן השאלה הראשונה והעיקרית כאן. ממשיך הרבה, גם צריך להבין קושיית הרמב"ן, אף בפרשת אמור, בסוף פרשת המועדות כתיב, וידבר משה את מועדי השם בבני ישראל, ואכן מצילו מדרשי רז"ל כמה ביורים בטעם שהוצרך הדבר לאמר בכתוב, אבל רש"י לא פירש מאומה בעניין זה, ואינו מובן, אם על פשוטו של מקרא נדרש ביור מדוע מודיעני הכתוב שמשה מסר את ציווי השם על המועדים לבני ישראל, היה על רש"י לבאר זאת בפעם הראשונה שנאמר כן, אל פרשת אמור. ולא להמתין על הכתוב בפרשתנו. השאלה הנוספת היא, אותה בעיה קיימת כבר בפרשת אמור. גם שם הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו להגיד לבני ישראל את פרשת המועדות, ובסיום הדברים כתוב, וידבר משה את מועדי השם בבני ישראל. אז לכאורה, התמיהה הייתה כבר צריכה להתעורר שם. למה התורה חוזרת ואומרת שמשה מסר את ציווי הקדוש ברוך הוא לבני ישראל? ואילו מציאות רש"י לא מתייחס לשאלה הזאת שם, שם זה מובן מאליו, ורק פה רש"י מעורר את השאלה. אז צריך להבין למה רש"י שואל את השאלה רק כאן ולא בפרשת אמור. ממשיך הרבה ומקשה יתרה מזו. ביורו של רש"י כאן, לפי שעד כאן בלבד דבריו של מקום וכולו, אינו יכול לאמר בפרשת אמור, משום ששם פותחת הפרשה של אחרי זה בדבריו של מקום, מדבר השם משה לאמור.
אומר הרב לא זו בלבד שהשאלה הייתה צריכה להישאל בפרשת אמור, אלא שגם התשובה שנתנו כאן היא לא טובה לפרשת אמור. אז שם לכאורה השאלה עוד יותר קשה, כי התשובה כאן לא תועיל אפילו. למה התשובה כאן לא מועילה? כי כאן מה התירוץ של רש"י? כי היה אפשר לטעות שמשה רבינו התחיל את דבריו בפרשת נדרים. לכן צריך לספר לנו שלפני זה הוא אמר להם את דברי הקדוש ברוך הוא בעניין פרשת הקורבנות. אבל הרי בפרשת אמור לא היה יכול להיות כזאת טעות. מכיוון שפרשת אמור, אחרי פרשת המועדים, מגיע עוד פרשה שוידבר השם על משה למור. משה רבינו מדבר, הקדוש ברוך הוא מדבר על משה. אז לא היה אפשר לטעות ולחשוב שמשה רבינו התחיל במשהו אחר. כי הרי זה לא משה רבינו שמתחיל את הפרשה הבאה, זה הקדוש ברוך הוא שמתחיל את הפרשה הבאה. אז אם כן, שם השאלה עוד יותר קשה. למה התורה צריכה לפרש לנו שמשה רבינו מסר את הדברים לבני ישראל? ובמציאות רש"י שם לא שואל את השאלה הזאת. אז אם כן, זו השאלה הנוספת. למה רש"י לא שואל את הקושייה גם בפרשת אמור? בפרט שהתירוץ שמופיע כאן לא מתאים בפרשת אמור. הטעם שקושייה זו מדוע צריך כתוב להודיע שמשה מסר את ציווי השם לבני ישראל מתעורר דווקא כאן ולא בפרשת אמור, יש לבר בפשטות. אז הרבי יתחיל כאן קודם כל בלענות על השאלה השנייה, למה באמת השאלה הזאת לא מתעוררת בפרשת אמור. מבאר הרבי, פרשת אמור הזאת אשר פרשת אמור נאמרה בסמיכות להקמת המשכן, עוד קודם מניין בני ישראל באחד לחודש השני שעלה מספר בחומש במדבר. ובין המצוות והדינים שנאמרו שם ישנם כמה אשר קיומם שייך דווקא בארץ ישראל, לדוגמה עומר חדש תהיה לחם. אז אומר הרב, בוא נסתכל על ההקשר של פרשת המועדות בפרשת אמור. פרשת המועדות נאמרה בסמיכות להקמת המשכן. במילים אחרות, אנחנו יודעים, בני ישראל יצאו ממצרים בחודש ניסן, אחר כך הגיעו להר סיני, מתן תורה, אחר כך יש את כל הסיפור של חטא העגל והעלייה של משה להר במשך שלוש פעמים. אחר כך, במוחרת יום הכיפורים יש את הקמת המשכן, זאת אומרת, את תחילת בניית המשכן, ואז עד ראש חודש ניסן בונים את המשכן. בראש חודש ניסן זה חנוכת המשכן. באותו חודש ניסן, בסמיכות להקמת המשכן, אמר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל את פרשת המועדות. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו את פרשת המועדות. זה פרשת אמור, וכמו כן הרבה מאוד פרשיות בתורה נאמרו באותו חודש ניסן של אחרי הקמת המשכן. כפי שהרב אומר כאן, עוד לפני מניין בני ישראל, אנחנו יודעים שבראש חודש אייר של השנה השנייה, כלומר בדיוק שנה וכמה שבועות אחרי יציאת מצרים, אז יש את מניין בני ישראל, ואחר כך בחף באייר באותה שנה, הם יוצאים מהר סיני. אז התקופה הזאת של חודש ניסן של השנה השנית, זה הזמן שהקדוש ברוך הוא אמר למשה הרבה הרבה מהפרשות, שכתובות בתורה, כולל את פרשת המועדות, כפי שהרב מציין כאן מרש"י. עכשיו, הפרשה הזאת נאמרה בשנה השנייה לצאתה מארץ מצרים, שנה אחרי יציאת מצרים, הרבה לפני שנכנסו לארץ. אבל בין המצוות, יש שם הרבה מצוות שקשורות דווקא להגעתם לארץ ישראל, כמו עומר חדש ושני הלחם. אז בכל אופן, היה אפשר שם לטעות, לכן שמשה רבינו לא אמר את הדברים מיד לבני ישראל, כי יש מצוות שיותר דחוף להגיד להם, כפי שרבי נסביר כעת. ועל כן יש מקום לטעות ולומר, שאף שמשה מסר בוודאי את כל ציווי השם לבני ישראל, ויתר על כן, בדרך כלל עשה כן משה מיד לאחר שמיעת ציווי בפני השם. כמובן מפירוש רש"י גם במתן תורה, שלא היה משה פונה לעסקיו, אלא מן ההר אל העם. אבל במקרה זה לא מסר את כל פרטי הדינים לאלתר, מאחר שהדברים לא היו נוגעים למעשה מיד בעת ההיא. בא בשעה שהוא משה היה טרוד להשיב על הדבר הקשה אשר יביאון אל משה, וכן בקיום והודעת עליהם את הדרך ילכו בה ואת המעשה אשר יעשון בחיי היום יום. אומר הרב, לכן היה שם בפרשת המועדות, היה מקום לטעות שמשה רבינו אכן לא מסר להם מיד הציווי הקדוש ברוך הוא. למה? מכיוון שחלק מהפרטים, לפחות חלק מהפרטים של פרשת המועדות רק נוגעים כשמגיעים לארץ. ומשה רבינו היה טרוד בלהגיד להם מה לעשות את המעשה אשר יעשון כבר כעת במדבר. אז משה רבינו אמר, אני אתעסק קודם כל במה שצריכים לדעת עכשיו, והרי רק עכשיו הקימו את המשכן ויש מצוות שנוגעות ממש למעשה כעת, ואת הדברים שנוגעים לארץ ישראל נדבר יותר מאוחר. לכן היה אפשר לטעות ולומר שמשה רבינו חיכה עם העברת הציווי בפרשת המועדות לבני ישראל, לפחות העברת כמה מהפרטים שבו.
מוסיף הרבה, ובפרט לפי הדעה במתניתא, פירוש רש"י אמור, שמשמעותה שפרשת המועדות שם נאמרה לאחר פרשת דגלים, ראיו אז ריבוי פרשיות אחרות הנוגעות למעשה. לדוגמה, מניין בני ישראל, הדגלים, המסעות, פסח שני וכל. עכשיו, יש דיון מתי בדיוק נאמרה פרשת המועדות, אבל אם אנחנו נאמר שפרשת המועדות באמת נאמרה אחרי פרשת הדגלים, כן, שאומנם מופיעה בתורה יותר מאוחר, אבל היא נאמרה לפני כן, אז אנחנו נצטרך לומר שפרשת המועדות הגיעה אחרי הרבה מאוד פרשות שנוגעות למעשה בפועל באותו זמן, כמו המניין של בני ישראל, וסדר הדגלים, והמסעות, בפרשת בעלותך, כל אלה, ופסח שני, כן? אז כל הפרשיות האלה, שאומנם מופיעות יותר מאוחר בתורה, אבל הם נאמרו לפני כן. אם נלמד לפי השיטה שהם נאמרו לפני כן, אז בוודאי שהיה יהיה הגיוני לומר, שמשה רבינו אמר, בוא נחכה עם פרשת המועדות, כי היא לא נוגעת כעת למעשה, בפרט לא הדינים שקשורים לארץ ישראל. ולכן מוסיף שמה כתוב בסוף הפרשה ודבר משה את מועדי השם בני ישראל, אנו שמשה מסר מיד את כל פרטי הדילים של הפרשה לבני ישראל. וזה גוף המלמדינו שכוונת הציווי על משה, דבר על בני ישראל ומתה עליהם מועדי השם ודומר, הייתה שמשה מסור את כל הדילים לבני ישראל עלתה. אז לכן שמה היה אפשר לפרש בפשטות, מכיוון שהיה שם הרבה מאוד פרשיות שנוגעות למעשה בפועל. אז אולי משה רבינו החליט להמתין ולא למסור להם את הציוויים של פרשת המועדות. לכן מספרת לנו התורה שמשה רבינו מסר להם את ציווי הקדוש ברוך הוא, והוא לא המתין עם זה. למה? מכיוון שזה מה שהקדוש ברוך הוא ביקש ממנו. כאשר הקדוש ברוך הוא אמר לו למסור להם את פרשת המועדות, הכוונה הייתה למסור להם לאלתר, מיד להעביר להם את הדברים. ולכן, משה רבינו העביר להם את הדברים. ככה היה אפשר ללמוד בפשטות בפרשת אמור. ולכן שם רש"י לא שואל את השאלה למה התורה צריכה לספר לנו שמשה רבינו העביר את הדברים לבני ישראל. אז במילים אחרות, בפרשת אמור מובן למה התורה צריכה להדגיש שמשה רבינו העביר את הדברים לבני ישראל מיד, מכיוון שהיה מקום לטעות ולומר שמשה רבינו ידחה את זה לזמן מאוחר יותר. מה שאין כמו פרשתנו, שבה אין טעם לאחרת מסירת הציווי, מובן מאליו כנל, שאחרי ציווי הקדוש ברוך הוא צה לבני ישראל ונותה להם גומר, מסר להם משה מיד את כל הדינים, ובפרט כאשר מדובר עודות סוף 40 שנה, אם לא עכשיו עם מתי. השקן כאן אין לנו את הבעיה הזאת שיש עכשיו הרבה מאוד פרשיות והלכות שנאמרו כעת, שנוגעות למעשה כעת. כאן מדובר כבר אחרי 38 שנה, ומשה רבינו כבר לפני פטירתו, אז ברור שהוא צריך עכשיו למסור להם את הדברים, ולכן דווקא כאן מתעוררת השאלה, למה התורה צריכה לספר לנו שמשה רבינו באמת מסר להם את הדברים. ולכן מתעוררת הקושייה, לשמה נכתב היום במשה בני ישראל, מהי כמה השמלה? אז תראה צרה שהיא להפסיק העניין, שאם לא כן, יש במשמע שלא אמר להם, זו אלו בפרשת נדרים מתחיל דבריו ותל כמה נציב זין. אם כן, תירצנו את הקושייה השנייה, למה לרש"י לא היה קשה ההוספה של התורה, שמשה רבינו מסר לבני ישראל, למה זה לא היה קשה לו בפרשת אמור? והתשובה היא ששם אכן התורה צריכה להבהיר את זה, אבל כאן זה באמת קשה, למה התורה צריכה לספר לנו שמשה רבינו מסר לבני ישראל את הדברים, ואז הם מתרצים שזה להפסיק העניין. מוסיף הרי בעל פי זה מובן גם הטעם שתקרא שיהיה את שם בעל המאמר, דבר רבי ישמעאל. עכשיו נוכל גם להבין למה כשרש"י מתרץ את השאלה שלנו כאן בפרשת פנחס, הוא מזכיר את זה שזה לדעת רבי ישמעאל. מה נוגע כאן שזה לדעת רבי ישמעאל? מהרי בהביור הנ"ל בטעם מה שהוא צריך כתוב לומר פרשת אמור וידבר משה גובר בני ישראל, כיוון שאלמלא נכתב כן היינו טועים לחשוב שמשה דחה את מסירת הדברים עד לאחר זמן, ולפי ביור זה צריך לחפש יישוב על הכתוב בפרשתנו. מתאים רק לדעת רבי ישמעאל, אשר כללות נאמרו בסיני ופרטות באוהל מועד. ומילא גם כאן יש מקום לומר כאן שמשה נשתאה בעת מסירת פרטי הדינים של המועדים. אבל לפי בר פלוג תתור רבי עקיבא, תסביר עלי שכללות ופרטות נאמרו מסיני ונשנו באוהל מועד ונשתלשו בערבות מואב, נמצא שכל פרטי המצוות נאמרו אפילו כשלא היו נוגעים למעשה. ואם כן, מדוע יעלה על דעתנו שכאן עיכב משה את מסירת פרטי הדינים עד לאחר זמן. אומר הרי בכך, בעצם השאלה הזאת, האם משה רבינו יכול היה להמתין עם המסירה של הדברים לבני ישראל, אם יש בכלל כזאת אפשרות, היא תלויה במחלוקת רבי עקיבא ורבי ישמעאל. יש מחלוקת מפורסמת. מה בדיוק נאמר למשה רבינו בהר סיני, ומה נאמר לו באוהל מועד? רבי ישמעאל סובר שהכללות, זאת אומרת, הכללים של מצוות התורה באופן כללי נאמרו בהר סיני, אבל הפרטים של מצוות התורה נאמרו אחר כך באוהל מועד. לעומת זאת, רבי עקיבא סובר
שהכל נאמר לו בסיני, ועוד זה חזר ונשנה לו עם כל הפרטים, ונשתלש פעם שלישית. כן, כפי שאני מצטט כאן. כללות ופרטות נאמרו בסיני, ונשנו בו אל מועד, ונשתלשו בערבות מואב. עכשיו, אומר הרב, אם נאמר כדעת רבי ישמעאל, שיש באמת הבדל בין הדברים הכלליים לדברים הפרטיים, אז גם מסתבר שמשה רבינו יכול לרדת מהר סיני, ולמסור לבני ישראל את הרעיון הכללי, ואת הדברים הפרטיים הוא ימסור להם אחר כך, מכיוון שהרי גם הקדוש ברוך הוא לא אמר לו את כל הפרטים עדיין. יש דברים שהוא אומר להם רק באופן כללי, ואחר כך הוא ימסור להם את הפרטים. אז זה מסתבר לדעת רבי ישמעאל. לעומת זאת, לדעת רבי עקיבא, שהקדוש ברוך הוא כבר אמר לו את כל הכללים והפרטים, ואמר, חזר ואמר את זה פעם שנייה, פעם שלישית, אז משה רבינו מסר את הדברים כפי שהם נאמרו לו, אמר את זה כבר לבני ישראל עם כל הפרטים. אז לפי דעת רבי עקיבא, מה הסברה כאן? למה התורה צריכה להגיד לנו שמשה רבינו מסר את הדברים לבני ישראל? הרי פשוט שהוא מסר להם את הדברים כפי שנאמרו לו. אומר הרב, וממילא צריך לומר, שלפי רבי עקיבא, קושי מקור אלי זה. שהוא סובר שכך היא דרך כתוב, פעמים שנכתב דיבור השם על משה, פעמים דיבור משה לבני ישראל, ופעמים שניהם, וממילא אין קושייה על הפסוק בפרשתנו. לדעת רבי עקיבא, מכיוון שהדברים נאמרו כמה וכמה פעמים, אז כאשר התורה מתארת, מובן מאליו שהתורה לא תתאר כל פעם בדיוק מה נאמר ואיך נאמר. לפעמים התורה מתארת את מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, לפעמים התורה מתארת מה שמשה רבינו מסר לבני ישראל, ולפעמים את שניהם, כמו בפרשתנו, שקודם נאמר מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, ואחר כך מה שמשה מסר לבני ישראל. זאת אומרת, לדעת רבי עקיבא, באמת לא צריך הסבר לדבר הזה, מכיוון שהתורה מפרט לפעמים את החלק הזה, לפעמים את החלק הזה. אז ממילא לדעת רבי עקיבא אין שאלה, ולכן כל השאלה הזאת מתעוררת דווקא לדעת רבי ישמעאל, ולכן רש"י, כשהוא מביא את התירוץ לשאלה למה התורה חזרה ואמרה שמשה רבינו מסר את הציווי לבני ישראל, הוא מזכיר את דעת רבי ישמעאל, כי דווקא לדעתו צריך כאן ביור לעניין. ואין להקשות מדוע אי אפשר לומר תירוץ זה, שהכתוב נכתב לא כדי לשלול טעות בתוכן הפרשה, אלא רק מצד דרך הכתוב חולו, אף לפי דעת רבי ישמעאל. שואל הרי ברק רגע, אם לפי רבי עקיבא באמת לא צריך הסבר, כי זה מובן בפשטות, מכיוון שהדברים חזרו ונאמרו ונשתלשו, אז מובן שהתורה לפעמים מספר את החלק הזה, לפעמים את החלק הזה. אז אם באמת לדעת רבי עקיבא אין צורך בהסבר למה התורה מפרטת שמשה רבינו מסר את הדברים לבני ישראל, אז אולי גם לדעת רבי ישמעאל נאמר אותו דבר. למה רש"י צריך לשאול שאלה ולתרץ תירוץ דווקא לדעת רבי ישמעאל? התירוץ של לדעת רבי עקיבא, שהתורה באמת לא, שזה לא דבר שטעון ביור, למה התורה מפרשת, אלא התורה לפעמים מפרשת את החלק הזה, לפעמים את החלק הזה. לכאורה היה אפשר ככה ללמוד בפשוטו של מקרא, ואז בכלל לא צריך לתרץ שום שאלה, לא לדעת רבי עקיבא, לא לדעת רבי ישמעאל, פשוט לומר שזה לא מהדברים שהתורה מקפידה בהם, אלא התורה לפעמים מפרטת את דברי השם למשה רבינו, לפעמים את דברי משה רבינו לבני ישראל. אז אומר הרבה לא, לדעת רבי ישמעאל אי אפשר לומר שאין לזה משמעות לחזרה הזאת של הכתוב. למה? כיוון שיש לומר שבזה גוף התלויה המחלוקת על רבי עקיבא ורבי ישמעאל. לשיטת רבי עקיבא שכללות ופרטות נאמרו בסיני ונשנו בו אל מועד ונשתלשו בו אל מואב, בו ערבות מואב, צריך לומר שגם שכל המצוות בכללות ובפרטות נאמרו ג' פעמים בסיני, בו אל מועד וערבות מואב, הנה הכתוב אינו מפרש ומפרט את כל המצוות ופרטיהם בשלושה מקומות, ואף בשני מקומות לא נתפרשו אלא חלק מהמצוות. והדרך זה בענייננו, לעתים מפרט הכתוב אף דיבור משה לבני ישראל, לעתים לא. אז לדעת רבי עקיבא, באמת אפשר לומר שהתורה לא מדייקת כביכול, או שלא, לא, זה לא דבר שצריך ביור, למה נאמר לפעמים הפרט הזה ולפעמים הפרט הזה, למה? מכיוון שלדעת רבי עקיבא, הדברים נאמרו שלוש פעמים, והרי אנחנו רואים בתורה ודאי לא מפרטים לנו שכל מצווה נאמרה שלוש פעמים. זאת אומרת, שאומנם הדברים נאמרו ונשנו ונשלשו שלוש פעמים אמירה גם של הכללות וגם של הפרטות, אבל התורה בוחרת רק דברים מסוימים לפרט. לפעמים את מה שנאמר בפעם הראשונה, לפעמים בפעם השנייה, לפעמים בפעם השלישית.
אז יוצא מכאן שלדעת רבי עקיבא, בכלל הסגנון שהתורה כותבת, זה לא לפרש לנו בדיוק מתי הדברים נאמרו. הדברים נאמרו כמה וכמה פעמים. אלא התורה בוחרת לפעמים לציין את הפעם הזאת, לפעמים את הפעם הזאת. ולכן לדעת רבי עקיבא אכן מובן שהתורה לפעמים תציין שמשה רבינו מסר את הדברים לבני ישראל, לפעמים לא. כי זה הסגנון שהמצוות כתובים. כל המצוות נכתבו בצורה כזאת, שמצד אחד הם נאמרו שלוש פעמים, מצד שני אנחנו רק מציינים פעמים מסוימות שמציינים מפורש שהדברים נאמרו. ולכן זה הגיוני שהתורה תבחר מפעם לפעם לפרט פרט זה או אחר, מכיוון שהתורה תמיד בוחרת רק אחד מתוך שלוש פעמים שהדברים נאמרו. זה הכל מתאים לדעת רבי עקיבא. אבל לדעת רבי ישמעאל, מה הסיבה באמת שרבי ישמעאל סובר שהכללות נאמרו, כללות המצוות נאמרו למשה בהר סיני והפרטים נאמרו באוהל מועד? ובטעם דעת רבי ישמעאל שכללות נאמרו בסיני ופרטות באוהל מועד, יש לומר, שיטתו היא שבאופן כללי צריך לומר שכל פרט ועניין נכתב בתורה כמו שהיה בפועל, אלא אם כן יש הכרח שלא כן. ומפני זה סביר עלי שפרטי המצוות נאמרו במקום שבו הם כתובים בתורה, ולא גמל פעמים בסיני באוהל מועד ובערות מואב. ועל דרך זה בענייננו. מאחר שהכתוב מפרש ומפרט כאן דווקא וידבר משה גם לבני ישראל, צריך לומר שזהו מפני שיש בזה חידוש שייך לפרשה הזו. אבל לדעת רבי ישמעאל, למה רבי ישמעאל אכן סובר שהדברים נאמרו רק פעם אחת באופן כללי בהר סיני ופעם שנייה באוהל מועד? למה הוא לא סובר כדעת רבי עקיבא? מכיוון שרבי ישמעאל הולך לפי פשטות הכתובים. מה שנאמר בפסוק במפורש שנאמר, זה מה שנאמר. זאת אומרת, מה שהתורה אומרת לנו, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, אז זה נאמר ותו לא. אז מכיוון, אז זה הסיבה, מה הסיבה שרבי ישמעאל לומד שהדברים נאמרו רק באופן כללי בהר סיני ונאמרו בפרטיות באוהל מועד? מכיוון שהוא לוקח את הפסוקים כפשוטם. איפה מופיע שהקדוש ברוך הוא אמר את הציוויים המפורטים למשה רבינו? זה מופיע שזה קרה באוהל מועד. הרי לא מופיע לנו בתורה את כל הציוויים הפרטיים שנאמרו למשה רבינו בהר סיני. כל הפרשיות האלה, דוגמה פרשת המועדות, פרשת הקורבנות, כל זה הרי ברור שנאמר למשה באוהל מועד. אז אומר רבי ישמעאל, מכיוון שזה מופיע בתורה שזה נאמר באוהל מועד, אז זה המקום שזה נאמר ותו לא. ולכן לדעת רבי ישמעאל, המקומות שהתורה מפרטת לנו מה נאמר, זה המקום היחיד, שם הדברים באמת נאמרו. ואם כן, אם התורה אומרת לנו ויום המשה בני ישראל, זה אומר שהתורה באה לחדש לנו כאן. הרי אם זה נאמר למשה רבינו רק כאן, אז פשוט שמשה רבינו מסר את זה לבני ישראל. למה התורה צריכה פה להוסיף שמשה רבינו מסר את זה לבני ישראל? במילים אחרות נסביר שוב. הרבי טוען כאן שלא זו בלבד שלדעת רבי ישמעאל הפסוק הזה כן מעורר שאלה, למה התורה חוזרת ואומרת ויום משה בני ישראל, ולדעת רבי עקיבא זה לא מעורר שאלה, אלא שבזה בעצם תלוי המחלוקת ברבי עקיבא ורבי ישמעאל. למה לדעת רבי עקיבא כל הכללים והפרטים נאמרו למשה בהר סיני ואחר כך שוב פעם באוהל מועד ופעם שלישית בערבות מואב, ולדעת רבי ישמעאל זה לא נאמר שלוש פעמים אלא רק באופן כללי בהר סיני ובאופן פרטי באוהל מועד? מה הסיבה למחלוקת הזאת? אומר הרבה, הסיבה למחלוק הזה זה סגנון הכתיבה של התורה, איך שהתורה כותבת ומספרת לנו על דברי הקדוש ברוך הוא למשה רבינו. רבי ישמעאל לוקח את הדברים כפשוטם. כאשר התורה מספרת שהקדוש ברוך הוא נתן למשה רבינו את התורה בהר סיני, ולא כתוב את כל הפרטים, הכוונה היא שהוא נתן לו את הדברים הכלליים. כאשר התורה אחר כך מפרטת שהוא נתן את הפרטים באוהל מועד, הכוונה היא שהוא נתן את הפרטים באוהל מועד. אם כן, לדעת רבי ישמעאל, הדברים כפי שהם כתובים, זה האופן שזה קרה. ולכן מובן שכאשר הקדוש ברוך הוא מסר את הציווי למשה רבינו, משה רבינו מסר את הציווי לבני ישראל, אפילו לא צריך לפרט את זה, זה ברור שזה היה סדר הדברים כפי שזה מופיע בתורה. לעומת זאת, מה רבי עקיבא סובר? רבי עקיבא סובר לא, שהדברים איך שהם נכתבו בתורה, הם נכתבו רק באופן פרטים מסוימים שהתורה בחרה לפרט. רבי עקיבא מהסיבות שלא לומד, שמשמע באמת מהפסוקים, שהתורה נאמרה, שהפרשיות נאמרו, כללותיהם ופרטותיהם בהר סיני. והרי התורה לא מפרטת את זה, אז מה זה אומר? זה אומר מילים אחרות, שהתורה בוחרת מה לפרט ומה לא לפרט. אכן הדברים נאמרו גם בהר סיני וגם בהר מועד וגם בערבות מואב, אבל התורה בוחרת
דברים מסוימים שהתורה מחליטה לספר לנו עליהם. ולכן אין קושייה כשהתורה בוחרת לנו לספר לנו שמשה רבינו העביר את הדברים לבני ישראל. מכיוון שזה כל סגנון הכתיבה של דברי הקדוש ברוך הוא למשה רבינו ודברי משה רבינו לבני ישראל, הכל נכתב בצורה כזאת שאנחנו רק מפרטים אירועים מסוימים. לפעמים מדברים על מה שהקדוש ברוך הוא אמר בהר סיני, לפעמים מדברים על מה שהקדוש ברוך הוא אמר באוהל מועד, לפעמים על מה שהוא אמר בערבות מואב, ואם כן, אין לשאול למה פתאום התורה מפרטת את הפרט הזה. ככה הדברים כתובים, זה הסגנון שהתורה כתבה את הדברים. היא בחרה אירועים מסוימים שכתובים בתורה במפורש. מאשר אנחנו צריכים להבין דבר מתוך דבר. זה הסגנון לדעת רבי עקיבא. ולכן לדעת רבי עקיבא אין כאן שום קושייה. התורה בחרה לפרט לנו את הפרט הזה שמוסר, משה רבינו מסר את הדברים לבני ישראל. לעומת זאת לדעת רבי ישמעאל, אי אפשר לומר כך. כי לדעת רבי ישמעאל התורה לא בחרה סתם פרטים מסוימים שהיא בחרה לספר לנו עליהם. אלא מה שהתורה מספרת, ככה כן הדברים קרו. אז אם זה, אם בכל פרשה ככה דברים קרו, שהקדוש ברוך הוא מסר לבני ישראל, הקדוש ברוך הוא מסר את הדברים למשה רבינו, ומשה רבינו מסר לבני ישראל, מה פתאום בפרשה מסוימת התורה בוחרת עכשיו לספר לנו שאכן משה רבינו מסר את הדברים לבני ישראל? הרי בכל שאר הפרשיות התורה לא אומרת את זה. אז מכיוון שלדעת רבי ישמעאל לומדים את הפסוקים שבאמת הדברים קרו כפי שהם מופיעים בפסוקים, אז זה בוודאי מעורר את השאלה, מה פתאום בפרשה אחת מסוימת התורה בוחרת לספר לנו על כך שמשה רבינו מסר את הדברים לבני ישראל. אז אם כן ברור שהשאלה הזאת מתעוררת רק לדעת רבי ישמעאל ולא קשה לדעת רבי עקיבא. ממשיך הרבי. הטעם לזה שכללות ענייני המועדות נחלקו לשתי פרשיות. רגע, אני אחזור טיפה קדימה, לא בטוח שקראתי את הקטע הקודם. ובטעם דעת רבי ישמעאל, שכללות נאמרו לבסיני ופרטות באוהל מועד, יש לומר, שיטתו היא שבאופן כללי צריך לומר, שכל פרט ועניין נכתב בתורה, כמו שהיה בפועל. אלא אם כן, יש הכרח שלא כן. ומפני זה סביר עליי שפרטי המצוות נאמרו במקום שבו הם כתובים בתורה, ולא גימל פעמים בסיני, באוהל מועד ובערבות מואב. כן, זה דעת רבי ישמעאל, שהדברים נאמרו, נכתבו בדיוק כפי שהם נאמרו. ועל דרך זה בענייני למאחר שכתוב מפרש ומפרט כאן דווקא. וידבר משה גומר לבני ישראל, צריך לומר שזה מפני שיש בזה חידוש השייך לפרשה זו. כן? מכיוון שהדברים קרו בדיוק כפי שהם מופיעים בתורה. אז הרי בכל הפרשות ברור שמשה רבינו מסר את הדברים לבני ישראל. אז אם כאן התורה מוצאת לנכון לפרש את הפרט הזה, זה אומר שיש כאן איזשהו חידוש. אז אם כן, אנחנו ענינו על השאלה השנייה, למה בפרשת אמור זה לא קשה ובפרשת פנחס זה כן קשה. גם הסברנו למה דווקא לדעת רבי ישמעאל יש לנו את הקושייה ולא לדעת רבי עקיבא. אבל עדיין לא תראה את השאלה למה בכלל צריך, מה באמת החידוש כאן שצריך לומר, היא פשוט שמשה רבינו לא היה נמנע מלומר את דברי הקדוש ברוך הוא לבני ישראל. ממשיך הרי בהתאם לזה שכללות ענייני המועדות נחלקו לשתי פרשיות. א', פרשת אמור שבה עיקר ההדגשה על איסור מלאכה ומצוות כל יום טוב. בנוסף זה מדובר בכללות אודות הקורבנות של כל יום טוב. ב', פרשתנו שבה ההדגשה העיקרית על פרטי הקורבנות הבאים בכל יום שבת, ראש חודש ויום טוב. אבל גם בה נזכר איסור המלאכה ביום טוב. אנחנו יודעים שפרשת המועדות היא נמצאת, מופיעה באופן מפורט בשני פרשיות. בפרשת אמור, ובפרשתנו כאן עם הבדל עיקרי. שם בעיקר מדברים על עצם הימים טובים, עצם החג, וגם מוזכר באופן כללי, ואיסור עשיית מלאכה, וגם מוזכר באופן כללי עניין הקורבנות. פה עיקר הדגש זה על הקורבנות, וגם מוזכר העניין של איסור מלאכה. אז למה התורה מחלקת את זה לשני פרשיות שונות? יש לבארו בשני אופנים. א', פרשיות אלו נאמרו למשה כבית פרשיות שונות בזמנים שונים. פרשת אמור בסמיכות להקמת המשכן ופרשתנו בסוף 40 שנה. אז אופן אחד להסביר את זה, זה פשוט שהקדוש ברוך הוא באמת אמר את זה פעמיים, אמר את זה פעם אחת מיד אחרי הקמת המשכן, שזה פרשת אמור. ואחר כך לפני הכניסה לארץ ישראל הוא אמר את הפעם השנייה, ולכן זה מופיע בתורה בשני פרשות שונות. ומה שלא נאמרה פרשת הקורבנות שבפרשתנו מיד לאחר הקמת המשכן, אף על פי שבפשטות יש לומר שכל הקורבנות הללו באו אף במדבר, חוץ מאלה שמפורש בהם כי תבואו אל הארץ. אבל לכאורה, אומר רב, רגע, איך אפשר לומר דבר כזה? הרי פרשת הקורבנות היא מפורטת דווקא כאן, הקורבנות שהביאו במועדים מפורש דווקא בפרשתנו.
אבל הרי הקורבנות האלה לכאורה הקריבו אותם כבר במדבר, אז איך ידעו להקריב אותם במדבר? איך ידעו להקריב את הקורבנות של המועדים במדבר אם עדיין לא נאמרה להם הפרשה הזאת? מהרי בחידוש לפרשתנו יצב את בני ישראל ואמרת עליהם גומר. אז הירוז, הציווי לכל ישראל, שקורבנות הציבור יבואו בזמנם, אבל פרטי ציוויי הקורבנות גופה כבר נאמרו למשה לפני זה, והוא מסרם ליחידים שהתעסקו בהקרבת הקורבנות, אהרון ובניו הכהנים. אומר בפשוט, פרשת אמור באמת נאמר שם, כל, הקדוש ברוך הוא אמר כבר למשה את כל דיני הקורבנות. אבל הוא לא נאמר לו להגיד את זה לבני ישראל. נאמר לו שצריך להכיר את הקורבנות האלה. אז מה עשה משה? הלך ואמר לכהנים, לאהרון ולבניו, שזה הקורבנות שצריך להקריב בחגים ובמועדים וכו', והם ידעו באמת להקריב את הקורבנות האלה, אבל לא היה ציווי שהוא ילך ויצווה את בני ישראל על כך. רק כעת, 40 שנה אחר כך, הקדוש ברוך הוא אומר לו, צו את בני ישראל ואמרת עליהם, שכל בני ישראל ידעו על כל הקורבנות, שבכל יום, שבשבת, בראש חודש ובמועדים. אז ככה היה אפשר לפרש למה יש לנו כאן שני פרשיות. פרשה אחת נאמרה מיד אחרי המשכן, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו להגיד לבני ישראל, על עצם המושג של המועדים, אבל את כל פרטי הקורבנות משה רבנו לא אמר לבני ישראל, אמר את זה רק לארון ולבנה. והפרשה השנייה היא כאן בפרשתנו, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו להגיד לכל בני ישראל את כל דיני הקורבנות. זה הסבר אחד. אופן אחד להסביר את זה. אופן אחר להסביר את זה, בית הפרשיות נאמרו למשה יחדיו, ועדרה, פרשת הקורבנות ופרשתנו נאמרה קודם פרשת המועדות פרשת אמור. ולכן נאמר פרשת המועדות והקרבתם משה גומר סתם, בלי לפרש מהו הקורבן שיש להביא, ושפרטי הקורבנות כבר נאמרו למשה לפני זה. אופן אחר זה לומר לו, שני הפרשות נאמרו מיד אחרי הקמת המשכן, גם הקורבנות שמפורטים כאן בפרשת פנחס, וגם דיני המועדים שמפורטים בפרשת אמור, שניהם נאמרו באמת מיד אחרי הקמת המשכן. ואדרבה אומר הרי, בפרשת הקורבנות נאמרה עוד לפני פרשת המועדות שבפרשת אמור. למה? מכיוון שבפרשת אמור כתוב סתם, באופן כללי שצריך להקריב קורבנות. מזה משמע שכבר יודעים איזה קורבנות צריך להקריב. אז באמת אפשר לומר שהפרשה הזאת שמופיעה כאן בפרשת פנחס, כל דיני הקורבנות כבר נאמרו למשה רבינו אז, הוא מסר את זה לבני ישראל. ופרשת המועדות נאמרה אחר כך, אבל גם כן מיד בסמיכות לבניין המשכן. אומר הרב, שאף על פי כן מטעם מסוים, קבע כתוב את מקומה של פרשת הקורבנות כאן בפרשתנו בסוף 40 שנה, בהתאם לכלל שבירה שבכמה מקומות פירושו אין מוקדם מאוחר בתורה. אבל מסיבה מסוימת, מכיוון שהרי יש לנו כלל שאין מוקדם מאוחר בתורה, ולכן לפעמים דברים שהראו מוקדם יותר מופיעים מאוחר יותר, אז גם פרשת הקורבנות שבאמת נאמרה 40 שנה לפני כן, מטעם מאיזושהי סיבה, התורה בחרה לכתוב אותה כאן לקראת סיום 40 שנה. אז זה האופן השני, שני האופנים, או שנאמר שבאמת הפרשות האלה נאמרו בזמנים שונים, פרשה אחת, פרשת אמור נאמרה בזמן הקמת המשכן, ופרשת הקורבנות כאן, פרשת פנחס, נאמרה לקראת סוף 40 שנה, או שנאמר ששניהם נאמרו מיד בהתחלה, והתורה משום מה בחרה לשים את פרטי הקורבנות יותר מאוחר. עכשיו, לפי האופן השני, אומר הרב, ולפי אופן זה, אשר בית הפרשיות דאמור לפרשת אלו אמרו למשה בזמן אחד, היה מסתבר לומר שכוונת הציווי בתחילת פרשת המועדות, פרשת אמור, דבר בני ישראל ואמרת עליהם מועדי השם גומר, היא להבדיל את הפרטים הבאים לאלן, שם, מכל שאר דיני המועד, שאמר הקדוש ברוך הוא למשה לפני זה, פותי הדין שפרשתנו, שאותם דווקא ימסור לכל בני ישראל, ולא את הדינים האמורים בפרשתנו, מפני שאינם נוגעים לכל ישראל כנל. אומר, ולפי האופן השני, איך אנחנו נלמד את הפסוקים אם ככה? אם אנחנו נאמר שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו את פרשת הקורבנות דבר ראשון, זאת אומרת מיד אחרי הקמת המשכן, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו את כל פרטי הקורבנות שבכל המועדים, ואחר כך הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו להגיד לבני ישראל את הציווי על כל המועדים, לא הקורבנות של המועדים אלא המועדים בעצמם, אז מה הכוונה לדבר על בני ישראל ואמרת עליהם מועדי השם? אני לומר ככה, אני כעת אמרתי לך את כל הקורבנות, זה אתה לא צריך להגיד לבני ישראל כעת. זה תגיד רק לארון ולבניו, יש צריכים להקריב קורבנות. אבל את הפרט הזה של פרטי המועדים, מה שקשור לאיסור עשיית מלאכה וכו', זה תגיד לבני ישראל כבר עכשיו. אז ככה, לפי האופן השני, זה מה שקורה. הקדוש ברוך הוא אומר את כל פרטי הקורבנות קודם למשה רבינו, מבלי ציווי להגיד לו, שיגיד את זה לבני ישראל, ואחר כך הוא אומר לו מה להגיד לבני ישראל, שזה פרשת המועדות שמופיעה בפרשת אמור. ועל פי זה היינו יכולים לבאר גם את טעם השינוי בלשון הכתוב בין פרשת המועדות, פרשת אמור, פרשת הקורבנות ופרשתנו. אשר שם נפתח הציווי על כל מועד בדיבור חדש,
וידבר השם למשה לאמור דבר בני ישראל גומר, ובפרשתנו ברק ציווי כללי בתחילת הפרשה צד בני ישראל ואמרת עליהם. אומר רבי, לפי זה נבין גם למה בפרשת אמור כל מועד מופיע ציווי בפני עצמו, וידבר השם למשה לאמור, ואילו בפרשתנו יש רק ציווי אחד כללי לכולם. למה? אומר הרי, בהקדמה צו את בני ישראל גומר, פרשתנו היא הקדמה כללית לכללות פרשת המועדות והקורבנות. זה פרשתנו וכן פרשת אמור. ולאחרי זה בא הציווי השני, דבר בני ישראל ואמרת עליהם, הציווי אילו פרטים צריך משה למסור לכל ישראל. הפרטים אמורים פרשת אמור כלל. ומפני זה, כדי להדגיש העניין זה יותר, פירט הקדוש ברוך הוא בכל מועד בפני עצמו, דבר על בני ישראל. אומר הרי, לפי האופן השני, יוצא אם כן ככה, שפרשת הקורבנות, מעולם הקדוש ברוך הוא לא ציווה על משה רבינו להגיד את זה במפורש לבני ישראל. הוא אמר לו באופן כללי, שההקדמה הזאת צו את בני ישראל ואמרת עליהם, זה קי על כל ענייני המועדות למיניהם. עכשיו, חלק מהדברים הוא צריך להגיד להם, צריך להגיד לבני ישראל באופן פרטי את פרטי הדינים של, של המועדות, וחלק מהדברים הוא לא צריך להגיד להם באופן פרטי. לכן, בפרשת המועדות של פרשת אמור, שזה הקטע שאותו משה רבינו מסר לבני ישראל בפרטיות, מיד לאחרי שזה נאמר לו, שם כתוב לפני כל פרשה, וידבר השם למשה לאמור, הקדוש ברוך הוא דיבר למשה, משה רבינו מסר לבני ישראל. אבל פרשת הקורבנות שמופיעה בפרשתנו, כאשר הקדוש ברוך הוא אמר את זה למשה רבינו בתחילת 40 שנה, שם לא נאמר לו להגיד את כל הפרטים האלה לבני ישראל, ולכן באמת הוא לא אמר את זה לבני ישראל. לכן מובן למה בפרשת הקורבנות לא מופיע בהתחלת כל פרשה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה לומר לבני ישראל כך וכך, מכיוון שבאמת לא היה ציווי לומר להם כל פרשה בפני עצמה, רק את פרשת המועדות של פרשת אמור. אז לסיכום, מה הרב רוצה לטעון כאן באות הזאת? יש שני אופנים להסביר איך נאמרו שתי הפרשות האלה. יש לנו את דברי פרשת המועדות שמפורטת בפרשת אמור, ופרשיית המועדות שמפורטת בפרשת פנחס. איך זה קרה? שני אופנים להגיד. אופן אחד, לומר ששני הדברים האלה נאמרו בנפרד. פרשת אמור נאמרה בתחילת 40 שנה, פרשת פנחס בסוף 40 שנה, ולכן זה מופיע בשני פרשיות נפרדות. או אופן אחר זה לומר ששניהם נאמרו באותו זמן. קודם פרשת הקורבנות, ואחר כך פרשת המועדות. ולמה הם נשנו בנפרד? מכיוון שפרשת המועדות היה ציווי מפורש לומר לבני ישראל את כל הפרטים של פרשת המועדות, ולכן זה נאמר שמה ונאמר על כל מועד ציווי נפרד. מה שאין כן, הפרשה שלנו לא היה ציווי מפורש לומר את זה לבני ישראל, ולכן זה לא מופיע שם יחד עם פרשת המועדות. מוסיף הרב, והנה, מאחר שהכלל אין מוקדם מאוחר בתורה נאמר על פי פשוטו של מקרא דווקא במקום שבו יש הכרח לומר שהפרשיות אינם לפי סדר הזמנים, כמו שמה נתבהר כמה וכמה פעמים, מובן אשר על פי פשוטו של מקרא, פרשת הקורבנות ופרשתנו נאמרה בסוף 40 שנה. כדיוק לשון רש"י על הפסוק צו את בני ישראל ואמרת עליהם את קורבני לחמי גומר, מה אמור למעלה חולו? ולא למה נשמחה פרשת יפקוד השם לפרשת הקורבנות חולו? כי פשטות צריך לומר, פרשת הקורבנות לא רק נשמחה לכאן, היינו שרק כתיבתה הייתה בסמיכות לכאן, אבל נאמרה לפני, נאמרה לפני זה, אלא נאמרה כאן. אומר הרי בכך, מתי אנחנו רואים אין מוקדם או מאוחר בתורה על פי פשוטו של מקרא? רק שיש לנו סיבה מיוחדת לומר שזה באמת נכתב לא לפי הסדר. אבל אם אין סיבה מיוחדת לומר שהדברים נכתבו שלא לפי הסדר, אנחנו צריכים להניח שהדברים נכתבו כסדר האירועים. ואם כן, אם התורה מספרת לנו כאן על פרשת הקורבנות של המועדים, כנראה שזה קרה כאן בסוף 40 שנה. וכפי שהרב רוצה גם לדייק, וזה שכתוב רש"י מביא, צו בני ישראל ואמרת עליהם, אומר רש"י, מה אמור למעלה יפקוד השם אלוקי הרוחות איש על העדה, וכו'. זאת אומרת, רש"י מקשר בין פרשת הקורבנות לבין ההסתלקותו של משה רבינו. אומר הרב, רש"י לא אומר למה נשמחה הפרשה, הוא לא לומד את זה מהסמיכות, אלא אומר מה אמור למעלה. אם רש"י היה אומר למה נשמחה פרשת הקורבנות לפטירתו של משה רבינו, או כן, הדיבור אודות פטירתו של משה רבינו, אז היה אפשר לומר באמת שאומנם הפרשה הזאת נאמרה לפני כן, אבל למה היא נשמחה, למה היא נכתבה כאן בשביל ללמד אותנו איזשהו עניין.
אבל רשי הרי לא אומר למה נשמחה הפרשה. הוא אומר, מה אמור למעלה? מה אמור למעלה? הכוונה היא כאילו האירועים האלה התרחשו זה אחד אחרי השני. קודם היה יפקוד השם אלוקי אורחות איש על העדה, ואחר כך צו בני ישראל ואמרת עליהם. זאת אומרת, שאכן זה קרה, מדברי רשי משמע, שאכן זה קרה כעת, בסוף 40 שנה נאמר למשה את פרשת הקורבנות של המועדים. אבל אולי נאמר כאן בסוף פרשת הקורבנות, ויאמר משה לבני ישראל גומר, שאז יש במשמע, אשר פרשת נדרים התחיל דבריו, ולא אמר להם פרשה זו, היה זה מכריח לומר, שפרשה זו כתובה שלא במקומה. הנה אמרה למשה יחד, עם ועוד קודם פרשת המועדות, פרשת אמור, אלא שהכתוב הסמיכה לכאן מטעם מסוים. וממילא, לא אמר להם זו פרטי הדין בפרשתנו, אנו שלכל בני ישראל מסר משה, רק את הדינים של פרשת אמור, כנ"ל סעיפיו. איך היינו לומדים, אומר הרבי, אם כן? איך היינו טועים ולומדים אילולא היה כתוב שמשה רבינו אכן מסר את הציווי לבני ישראל? אז רשי הרי הסביר לנו שאילולא היה כתוב בסוף פרשת פנחס שמשה רבינו מסר את הציווי לבני ישראל, היינו טועים ואומרים שמשה רבינו התחיל בפרשת נדרים ולא מסר להם בכלל את פרשת הקורבנות. שאלנו, איך ייתכן היה לומר דבר כזה? הרי איך אפשר לומר שמשה רבינו לא ימסור להם את ציווי הקדוש ברוך הוא? אומר הרבי, עכשיו נבין היטב. אילולא היה כתוב שמשה רבינו באמת מסר להם כאן את הדברים, הייתי אומר שאכן הפרשה הזאת לא נאמרה כאן. היא נאמרה בכלל לפני 40 שנה. והיא לא נאמרה באמת למסור אותם לבני ישראל, היא נאמרה למסור אותם לאהרון ובניו. ולכן התורה לא מספרת שמשה רבינו מסר את הדברים לבני ישראל. זאת אומרת כך, אילולא היה כתוב שמשה רבינו מסר את הדברים לבני ישראל, והיה מופיע רק שמשה רבינו מסר את פרשת נדרים לבני ישראל, היינו אומרים שאכן הפרשה הזאת לא נמסרה לבני ישראל. כפי שמשמע גם בלשון הכתובים, כתוב שהשם דיבר למשה רבינו ואמר לו את פרשת המועדות, ואחר כך משה רבינו התחיל בפרשת הנדרים. מה פתאום? היינו אומרים כך, הפרשה הזאת מופיעה כאן מאיזשהו טעם, אבל בעצם היא לא נאמרה כאן. ולא זו בלבד שהיא לא נאמרה כאן, משה רבינו גם לא מסר את זה לבני ישראל. היינו לומדים כמו הפירוש הראשון, ששני הפרשיות נאמרו מיד בתחילת 40 שנה, ושאת הפרשה הראשונה של הקורבנות, משה רבינו מסר לאהרון ובניו, והפרשה השנייה של המועדות הוא מסר לכל בני ישראל. ככה היינו לומדים. למה היינו לומדים כך? הרי לכאורה אמרנו שכשאין הכרח, אז לא אומרים אין מוקדם מאוחר בתורה, אבל הסיבה שהיינו אומרים כך היא בגלל שככה משמע מדברי הפסוקים. אם נאמר פרשת המועדות, ואחר כך משה רבינו פותח בדבריו, הוא מתחיל בפרשת נדרים, למה הוא פותח את דבריו ומתחיל בפרשת נדרים? מה עם פרשת המועדים שזה אתה נאמרה לו? חייבים להגיד שהפרשה הזאת נאמרה לפני 40 שנה. אז ככה היינו לומדים. במילים אחרות אומר הרב, היה לנו שני אופנים ללמוד, כפי שהרבי הסביר כעת. שני אופנים ללמוד מתי נאמרו שתי הפרשיות. האם שניהם נאמרו בתחילת 40 שנה, או אחת נאמרה בתחילת 40 שנה, ואחת בסופה. אילו לא היה כתוב שמשה רבינו מסר פה את הציווי לבני ישראל, היינו לומדים מזה גופה שהתורה משמיעה לנו כאילו משה רבינו פותח בפרשת הנדרים ולא מזכיר שום דבר על פרשת המועדות, מזה הייתי לומד באמת בטעות כמו הפירוש הראשון, ששני הפרשיות נאמרו בתחילת 40 שנה, ומשה רבינו אכן לא מסר לבני ישראל את פרשת הקורבנות, כי זה לא נוגע לבני ישראל, זה נוגע לאהרון ובניו. ככה הייתי טועה לחשוב, כעת מובן, לכן רשי צריך לפרש, לכן הפסוק צריך לפרש, שמשה רבינו מסר את הדברים לבני ישראל. ורשי אומר, שאילולא הפסוק היה מפרש, היינו חושבים שאכן הוא לא מסר את הדברים לבני ישראל. למה? כי הדברים נאמרו לו לפני 40 שנה, והוא מסר אותם לאהרון ובניו. אז רק להעביר את הדברים עוד פעם אחת נוספת. השאלה הראשונה שהייתה לנו היא כזאת. רשי אמר שלמה התורה מפרטת שמשה רבינו מסר את הדברים לבני ישראל, כי אילולא התורה הייתה מפרטת, היינו חושבים שמשה רבינו פתח בפרשת נדרים ולא מסר את הדברים לבני ישראל. אז הרי בשאל, איך היה אפשר בכלל לחשוב דבר כזה? הרי פשוט שאם הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו למסור לבני ישראל, משה רבינו מסר לבני ישראל, מה כאן בכלל יש לטעות בדבר הזה? אז התשובה לכך היא כזאת, מכיוון שיש סברה לומר ששתי הפרשות האלה, הן הפרשה של הקורבנות שמופיעה כאן, והן הפרשה הפרשת אמור, שניהם נאמרו לבני ישראל בתחילת 40 שנה, מיד אחרי הקמת המשכן, והמילים צו את בני ישראל, הם באמת הולכים על שני הפרשות האלה, לא על כל הפרטים של הקורבנות, אלא על כל המושג של המועדים.
אז באמת היה אפשר לומר ככה, כתוב צוות בני ישראל, אבל צוות בני ישראל זה נסוב על שתי הפרשיות, ובעיקר הפרשה השנייה שמופיעה בפרשת אמור. ולכן באמת היה אפשר לומר שכל פרטי הקורבנות, באמת משה רבינו לא אמר אותם לבני ישראל, הוא אמר אותם רק לאהרון ולבניו. ולכן התורה צריכה לפרט לנו שצוות בני ישראל באמת גם הולך על פרשת הקורבנות, וגם פרשת הקורבנות נאמרה במפורש לבני ישראל, ונאמרה כאן בזמן הזה אחרי 40 שנה. בסיום אומר הרבה, עוד שינוי בין פרשת המועדות ופרשת אמור, פרשת הקורבנות ופרשתנו. שם נאמר בסיום הפרשה וידבר משה גומר, כאן נאמר ויאמר משה גומר. אז עוד הבדל מעניין שהרבה עומד עליו כאן, למה בפרשת אמור כתוב וידבר משה, ואילו כאן כתוב ויאמר משה. ואומר הרבה, יש לומר ביום הזה על פי הלכה. פרשת אמור שבה מדובר בעיקר בדינים הנוגעים בכל הזמנים בשווה, איסור מלאכה ביום טוב, המצוות שכל יום טוב חולו, נאמר הדבר בלשון וידבר, המורה על דבר הנמשך ולא נפסק. אומר בכלל לשון וידבר, זה מבטא דבר כזה שהוא דבר נמשך, דיבור כזה שהוא כאילו תמיד קיים, הקדוש ברוך הוא כאילו אומר את זה בכל יום ויום. ולכן שמה שמדובר על מצוות כאלה שהן קיימות בכל הזמנים ובכל המקומות, אז כתוב וידבר. מה שאין גם פרשת אילו שבה מדובר בעיקר בדיני הקורבנות אשר אינם מתקיימים כפשוטם בזמן הגלות, כאשר אלינו אלה כל העוסק בתורת עולה חולו, כאילו יקריב חולו. כתיב לשון אמירה, אבל בדיני הקורבנות לעומת זאת, אין לנו את הקורבנות כפשוטם, יש לנו רק כל העוסק בתורת עולה כאילו יקריב עולה, אבל לא את הקורבנות ממש, לכן לא נאמר לשון וידבר שזה דבר שהולך ונמשך, אלא ויומר שזה דבר חד פעמי. ועוד מוסיף הרבה, בדיני המועדים הנוהגים בכל הזמנים בשווה נאמר וידבר, אשר הוא לשון קשה. הקדוש ברוך הוא תובע בתוקף בני ישראל שיקיימו את המצוות הללו, ללא חילוק בין אם מדובר בזמן בית המקדש ובזמן הגלות. וידבר, אנחנו יודעים, זה גם דיבור, זה לשון תוקף. ולכן, כאשר מדובר על דיני הקורבנות ששייכים בכל הזמנים, אז כאן זה לא תלוי בבחירתו של האדם, זה חובה על האדם לקיים את דיני המועדים. ולכן נאמר דיבור בלשון של תוקף. מה שאין כן העסק בתורת עולה חולו בזמן הגלות, אינו ציווי וחיוב והכרח גמור. ואין הדבר נדרש בלשון קשה. לעומת זאת פרשת הקורבנות, נכון שהיא עדיין קיימת בכל דור, איך היא קיימת בכל דור? כי כל העוסק בתורת עולה כאילו יקריב עולה, אפשר ללמוד את דיני הקורבנות. אבל זה כבר לא באופן שוידבר, אי אפשר לדרוש את זה בתור חיוב גמור, מכיוון שזה לא מצווה וחיוב שמוטל על כל אדם ללמוד את דיני הקורבנות, כמו שיש לו חיוב לשמור את דיני המועדים. ולכן פה נאמר בלשון אמירה. ואדרבה, בני ישראל טובים, יהי רצון מפניך חולו, שתשוב חולו ותבנו את בית המקדש מהרה חולו, ושם עזב עניך את קורבנות חובותינו חולו, ומצאת רצונך רק משתרת לנו תורתך, היינו בפרשתנו, ולא רק עוסק בתורת חולו כאילו הקריב. אומר הרבה יותר מזה, בני ישראל בתפילה מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שיבנה את בית המקדש, ואז באמת נוכל לקיים את המצוות כפי שנאמרו לנו בתורה, כלומר, המצווה שהיא מתקיימת על ידי זה שלומדים את ההלכות, היא לא באמת מתקיימת כמו שצריך. ולכן פה לא שייך לשון דיבור, שזה לשון חובה גמורה, אלא לשון אמירה, שאנחנו אומנם לומדים את דיני הקורבנות, ואנחנו מתפללים שנוכל להקריב את הקורבנות כפשוטם. ועל כן אמר פרשתנו והיום הלשון רכה, כדור שאנחנו מבקש מבני ישראל שיעסקו בסדר הקורבנות, כולל ובפרט בפרשתנו, ויאמרו את הפסוקים בתפילת היום. תפילות היום, ובכלל שיעסקו בתורת עולה חולו, שעל ידי זה כאילו יקריב חולו, וזה יביא לקיום יקריב עולה וחולו כפשוטו. לכן אמר פה לשון אמירה, שזה לא חיוב גבור, אבל כן הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, שגם בזמן הגלות, נאמר את סדר הקורבנות בתפילה, ויותר מזה שנעסוק בדיני הקורבנות, ועל ידי זה, אז כל העוסק בתורת עולה כאילו יקריב עולה. וברגע שעושים את זה, זה יביא לקיום יקריב עולה כפשוטו, זה מביא באמת לקיום כפשוטו של הדברים, איך המלך המשיח חולו, בני המקדש חולו, וחוזרים חולו, מקריבים קורבנות חולו, כל הנצאתה אמורה בתורה, במראה בימינו ממש וכנל, ושם נעשה לפניך את קורבנות חובותינו חולו כמצוות רצונך.